אמר ישוע לתלמידיו, אין ספק שתתקלו בפיתויים לחטוא ותועמדו בניסיון, אבל אוי לאדם שדרכו אלה יבואו. לאדם כזה מוטב יהיה אם יקשרו אבן כבדה לצווארו ויטביעו אותו בים, מאשר שיישא בעונש החמור המצפה למכשילים את המאמינים הצעירים. היזהרו לכם, אם חטא לך אחיך, הוכח אותו, ואם הוא מצטער ומבקש את סליחתך, סלח לו. גם אם הוא חטא לך 7 פעמים ביום אחד, אבל ביקש את סליחתך בכל פעם, עליך לסלוח לו. ביקשו השליחים מהאדון, הגדל את אמונתנו. אפילו הייתה אמונתכם כגרגר צמח החרדל, השיב ישוע, הייתם אומרים לעץ הגדול הזה להיעקר ממקומו ולהתגלגל לים, והיה נשמע לכם. נניח שיש לך עבד החורש בשדה או רואה את הצאן. בשובו הביתה מן השדה, האם תאמר לו, שב, נוח, ואכול את ארוחת הערב שלך? ודאי שלא. הרי תאמר לו, הכן לי את ארוחתי, אחר כך חגור סינר, ויהיה מוכן להגיש לי את מה שאבקש. לאחר שאגמור לאכול, תוכל ללכת לאכול את ארוחתך. העבד אינו מצפה לתודה, מפני שעשה את המוטל עליו. כך התנהגו גם אתם. אל תצפו לשבחים כשאתם מקיימים את מצוותיי, כי אתם רק ממלאים את חובתכם. בדרכו לירושלים יצא ישוע מגבול הגליל ונכנס אל אזור השומרון. בבואו אל אחד הכפרים ראה 10 מצורעים עומדים במרחק מה וקוראים בתחינה, ישוע, רבנו, רחם עלינו. ישוע הביט בהם ואמר, לכו אל הכהן והראו לו שנרפאתם. בהיותם בדרך, הם נרפאו. אחד הנרפאים חזר אל ישוע וקרא בשמחה ובצהלה, הללויה, אני בריא. האיש שהיה שומרוני נפל על פניו לרגלי ישוע והודה לו מעומק ליבו על שריפא אותו. האם לא ריפאתי 10 אנשים? שאל ישוע. היכן 9 האחרים? האם רק השומרוני הזה חזר כדי להודות לאלוהים? קום ולך, אמונתך ריפאה אותך, אמר ישוע לאיש. יום אחד שאלו הפרושים את ישוע, מתי תבוא מלכות האלוהים? מלכות האלוהים לא תבוא בצורה גלויה, השיב ישוע. לא תוכלו לומר מלכות האלוהים כאן או מלכות האלוהים שם, כי מלכות האלוהים היא בקרבכם. ישוע פנה אל תלמידה ואמר, יבוא הזמן שתשתוקקו כל כך שאחזור אליכם, ולו גם ליום אחד בלבד, אך משאלתכם לא תתמלא. אם מישהו יאמר לכם, ראיתי את המשיח במקום פלוני, אל תאמינו לו, ואל תלכו לחפש אותי. כי כשיבוא בן האדם באמת, תדעו זאת ללא כל ספק, בואו ייראה לעין כברק המאיר את השמיים מקצה לקצה. אבל לפני כן, עליו לסבול הרבה ולהידחות על ידי הדור הזה. בימי בן האדם התנהלו החיים כבימי נוח. בני האדם אכלו, שתו והתחתנו. הכל התנהל כרגיל, עד היום שבו נכנס נוח לתיבה. ואז בא המבול והשמיד את כולם. גם בימיו של לוט היה המצב דומה. האנשים אכלו, שתו, קנו, מכרו, נטו ובנו. אך ביום שעזב לוט את סדום, המטיר אלוהים אש וגופרית על העיר, והשמיד את כולם. כך יהיה המצב ביום שובי. אם תהיה מחוץ לבית ביום ההוא, אל תחזור לארוז את חפציך. אם תהיה בשדה,
אל תחזור העירה. זכרו מה קרה לאשת לוט. מי שמנסה להציל את חייו, יאבד אותם. מי שיוותר על חייו, יציל אותם. בלילה ההוא, שני אנשים ישנו באותו חדר. האחד יילקח והשני יישאר. שתי נשים יתחנו יחד. האחת יילקח וחברתה תישאר. אדון, לאן הם יילקחו? שאלו התלמידים. במקום שבו נמצא הפגר, שם התאספו הנשרים, השיב ישוע. ישוע סיפר לתלמידיו משל, כדי להדגיש לפניהם את הצורך להתפלל תמיד ולא לוותר. בעיר אחת היה שופט, פתח ישוע, אשר לא כיבד את אלוהים ולא ירה מפניו, ואף לא חיבב את העם. באותה עיר גרה אישה אלמנה, אשר באה אל השופט לעתים קרובות, והתחננה לפניו שישפוט בצדק בינה לבין יריבה המתנכלה. זמן מה התעלם השופט מבקשתה, עד שנמאסה עליו ואמר בליבו, אמנם איני ירא את אלוהים, ואף איני מכבד את בני האדם, אולם מוטב שאצדיק את האישה הזאת במשפטה, שאם לא כן, היא תמשיך להטריד אותי ולא תעזוב אותי במנוחה. האדון המשיך, שימעו מה שאומר השופט הרשע. אם אפילו שופט רשע זה נענה לתחינות האישה, האם אינכם חושבים שאלוהים ישפוט בצדק את בניו המתפללים אליו יומם ולילה? האם התמהמה בעניינם? אלוהים יענה לתפילתם במהרה ויוציא את הצדק לאור, אולם כשבן האדם יחזור, האם ימצא אמונה בארץ?